Happy Daylight Warriors, Zohar Noach, verse 25. Te'oveta denukva legabe dechura, lav ihu, ela kad ayel rucha va, ve'ashdat maya lekivla, ma'in ilain dechurin, kach knesset Israel, la it'arat te'oveta legabe kutsha berichu, ela berucha de tzadikaya, דעלין בגבה, וכדן נבעין מיה מגבה. לקבלה מעין דדחורה, וחולה התעביד תאובתה, חדה. וצרורה חדה, וכישורה חדה, ודהו רעבה דחולה, וטיולה דמטייל קודשה בריחו, בנשמתהון דצדיקיה. Verse 26. תח הזה, כל עינון תולדות דגינתה דעדן, לנפקין מצדיק, אלא קד עייל בהי תיבה בחיבורה חדה, וחולה גניזין בה. ולוותר מינה נפקין, אוף אחה נוח איש צדיק, להפיק תולדות למפרה בעלמה, עד דעל לתיבה, והתכנש קולה בה, ואבו גניזין בה, ולוותר מינה נפקו למפרה בעלמה, ולהתקיימה בהרעה, וילמלא דנפקו מגו תיבה, לה התקיימו בעלמה. Verse 27. וחולה כגוונה דלעלה, מגו תיבה נפקה לעלה, מגו תיבה נפקה לתתה. דה כגוונה דה, והכה התקיים על מה ולה מקדמת דנה. דיווגיני כך, כתיב ונוזלים מתוך בערכה. וכתיב ויולד נוח שלושה בנים. Verse 28. ותשחט הארץ, לפני האלוקים, אמר רבי יהודה, כיוון דכתיב, ותשחט הארץ, עמי לפני האלוקים, אלא כיוון דעבדו חובהון בהתגליה, לעיניהון דחולה, כדן לפני האלוקים כתיב. I'm wishing all of you have a beautiful day and all the best.